אומן זכר יקר. במסגרת התערוכה פקטורי במוזיאון בת ים לאומנות עכשווית, המוקדשת לאנדי וורהול, אני מציבה את העבודה שובה של האלמה הרצחנית המתייחסת לוואלרי סולנס, האישה שירתה בוורהול ב-1968 בעודו משוחח בטלפון, ובמקביל פרסמה את מניפסט החלאה, הקורא למיסוס השליטה הגברית בדרכים אלימות, שונות ופשוטות ומשמעו משונות. המניפסט נפתח במילים: היות שהחיים בחברה הם במקרה הטוב שעמום גמור, והיות ששום היבט בחברה אינו רלוונטי לנשים, לא נותר לנשים אכפתניקיות, אחראיות ושחורות ריגושים, אלא למגר את השלטון, לבטל את מערכת הכסף, לכונן מיכון מלא ולמוטט את המין הגברי. מתוך קריאה להכרה משותפת בעובדה שהמציאות לא השתנתה באופן שמתקבל על הדעת עבור נשים מאז אותה ירייה שהחטיאה, ושבירייה שהובנה אל האומן המרכזי של התקופה התגלמה טענה לגבי תפקידה האפשרי של האומנות וטעם חריף ומר של החזרה ממנה, אני פונה אליך, אומן זכר יקר, בתביעה לשיתוף פעולה מיידי בדרכים שיפורטו להלן. חוסר הענות מצדך לתביעות שלהלן תתפרש כחזירות שוביניסטית, גרועה ומסוכנת, או לא תתפרש כלל. במסגרת תשובה של האלמה הרצחנית, אתה נדרש לחתום על מסמך בו שרשרת דרישות. שורת הדרישות תביא, כמו תמיד בעבודותיי, למבוי סתום, ובאופן הזה תשחזר את חוסר האפשרות שלי לאזן את המהלך האומנותי מול מציאות בלתי נסבלת וחסרת פתרון. אותה התנהלות אבסורדית באה להדגים את אפשרות היותנו חלק מאותו עולם כאומנים וכאנשים, תוך כדי כך שאני נמצאת תחת דיכויך הסמלי. שאיפות השחרור טבולות בפנטזיות רצחניות שפיתחתי עקב כך, ועקב בעיות אישיות וחיבה לסנסציות ולאלימות, אמורים לרדוף אותך בעבודה זו. ברם, שיתוף הפעולה מצדך הן בהסכמה לאקט האלימות הסימבולית שדרשתי ממך להסכים לו במכתב מוקדם, והן בחתימה על רשימת הדרישות, הינה חיונית וחשובה, ואני מודה לך עליה ושומרת לך את חיבתי. רשימת הדרישות. 1. אומנות שתעשה על ידך תימנע מהצגת כל סממן לתחושת העליונות הגברית. לא יוצג כל חלק גוף גברי נאה או כל סימבול, צורה או חומר שיוכלו לרמוז על התענגות זכרית על השליטה הגברית, הגוף הגברי או הגבריות. לא תוצג בעבודה בליטה, חומר שפוך שעלול להיראות כנוזל זרע. לא תוצג כל צורה ארוכה או מוגדרת מדי. 2. סעיף זה מתייחס הן לצורה פיגורטיבית מזוהה והן למופשט שיכולה להיות זיקה כלשהי בינו ובין גופנים. 3. לא יהיה כל דבר ביצירה שירמוז על הצבא, כדי שלא יוזכר הצבא שהוא התגלמות השלטון הגברי והשטן. 4. יצירת האומנות שתיצור בעתיד לא תתפוס את המרחב בצורה גברית. לא תתפוס מקום גדול מדי ולא תתאר מרחבים פתוחים, כדי לא לזרות מלח על פצעי נפשם של אנשים שמרחבם מוגבל והן סובלות מבעיות נשימה. המרחב לא יתואר כמאורגן מדי ולא תהיה שיטת ארגון, סממן לשליטה בכלל ולשליטה גברית בפרט. 5. לא תתואר אינטראקציה בין גברים לבין עצמם באופן ישיר או משתמע, כדי לא לעודד תקשורת אינטנסיבית בין גברים, המותירה את הנשים מגחכות במבוכה מחוץ לשיח התרבותי. העבודה לא תצטט או תתייחס לגבר אחר, על אחת כמה וכמה לגבר שמפעל חייו האומנותי חשוב ומוערך. 6. היצירה לא תהיה מתוחכמת מדי בשל חשש שתחכום באומנות משמש כאמצעי הסוואה ומערפל את העמדה הישירה, כך שניתן לאחוז בעמדה רופפת, לא מנומקת או ריאקציונרית בלי להודות בזה. 7. באומנות שתעסוק בה לא תופיע משתנה באופן שתיראה כמותאמת לגברים, אלא אסלה המיועדת לשני המינים בלבד. בנוסף לחתימה על מסמך זה שמהווה התחייבות לקחת את הסעיפים להלן בחשבון בעבודתך, ולאחר שנתת את הסכמתך בתשובה למכתב מנומס מצידי, אטפל בהשחית קטלוג שלך כעונש על היותך גבר, וכדרך היחידה לכם לדו שיח משמעותי בינך, ביני ובין כל אישה אחרת איתה. אתה מתבקש לחתום על המסמך הנ"ל בצירוף שורת תגובה.